שלום עליכם. כתוב בספר תהילים, פדות שלח לעמו. צריך להבין שיש קשר בין רצונו של הקדוש ברוך הוא לפדות את עמו לתורת אדוני. זאת אומרת, המקום היחיד להשיג תשובות בנוגע לשאלות רוחניות הוא דבר אדוני. אנחנו מזמינים אתכם לחצי השעה הקרובה ללמוד איתנו מפרשת השבוע. ועכשיו, הנה המרצה שלנו עם השיעור. שלום לכולם, הערב אנחנו נתחיל את הלימודים שלנו מספר נחמיה. בבקשה, קחו את הספרים שלכם ותפתחו למקום הזה. ספר נחמיה ופרק הראשון. האיש הזה נחמיה, איש מיוחד, איש נאמן, מישהו שמוכן לוותר על כל הדברים טובים בחייו כדי לשרת את השם. ויש לי שאלה עבורנו, אם אנחנו מוכנים לעשות אותו דבר. היה לנחמיה תפקיד חשוב, עם הרבה כסף, עם בית גדול, עם כבוד, שהוא היה יועץ, יועץ למלך, ולא רק סתם יועץ, אבל מספר אחת, אנחנו נגיע לזה בעוד שבוע. אבל כאשר שהוא שמע את מצבו של עם ישראל ביהודה, שהמצב הזה על הפנים, הוא היה מוכן לוותר על הכל כדי לעזור, כדי להשפיע באופן טוב על אנשים אחרים לפי תוכניתו של השם. ושוב, אנחנו חייבים לשאול לעצמנו, אם אנחנו מוכנים לעשות אותו דבר, לוותר על הכל, לעזוב את המקום שלנו כדי להיות במקום שהשם, שהוא רוצה שאנחנו נהיה כדי לשרת אותו שם. צריך להבין משהו. לפעמים, איפה שאנחנו נמצאים, אי אפשר לשרת אותו. אנחנו חייבים לעזוב, לעבור מקום כדי להיות איפה שהשם רוצה שאנחנו נשרת אותו. תסתכלו בבקשה לפסוק הראשון, פרק א', ספר נחמיה, ופסוק הראשון כתוב כאן, דברי נחמיה בן חכליה, וכתוב בהמשך, ויהי וחודש כסלו. ותשימו לב, מיד אחרי שאנחנו לומדים שנחמיה, שהוא כתב את הספר הזה, שהוא היה המחבר, אנחנו קוראים חודש כסלו. יהודי ששומע את העניין הזה, חודש כסלו, מה ייכנס למחשבות שלו? והתשובה מאוד מאוד פשוטה, ימי חנוכה. אבל יש אלה שאומרים, יש לנו בעיה. בגלל בימיו של נחמיה, ימי חנוכה, עוד לא קראו. אנחנו מדברים על תקופה, בעצם כמעט 300 שנה לפני ימי חנוכה. אבל העובדה הזאת לא משנה. מדוע? אנחנו לא מדברים על ספר רגיל, אבל ספר השם. זאת אומרת, דבר השם, כתבי הקודש, אנחנו צריכים לזכור. אם השם, הכל אפשרי, הוא לא מוגבל בכלל. לכן חודש כסלו, אנחנו צריכים לחשוב על חנוכה. ומה היה הדבר העיקרי בחנוכה? פשוט מאוד להבין את זה. השם שהוא רצה להביא שינויים, לחדש את עניינים, התוכנית שלו, הרצון שלו בתוך עם ישראל. ואותו דבר כאן, בגלל כתוב חודש כסלו, אנחנו צריכים להבין, בספר הזה, השם שרוצה להביא שינוי לעם ישראל, להביא מצב חדש, לחדש את הדברים, כדי שתוכניתו של השם, שהיא תמשיך בכיוון הנכון. ועוד מעט, ואנחנו נגיע לזה, נחמיה, שהוא האיש השם בגדול, ישתמש בו כדי להביא את השינויים הללו,
החידוש הזה לעם ישראל בארץ יהודה. עכשיו פסוק א', שוב כתוב ויהי בחודש כסלב שנת 20, כמובן שנת 20 למלך, ואני הייתי בשושן הבירה. מי מדבר? המחבר שלנו נחמיה על עצמו. כתוב כאן ואני הייתי בשושן הבירה, לא בכפר קטן, לא בעיר מאוד מאוד רחוקה מהמרכז של המדינה הזאת, ולא רק מדינה, אבל אפשר להגיד אימפריה. בזמן הזה, שושן, העיר הכי חשובה בעולם. ונחמיה, הוא היה שם בממשלה הזאת עם תפקיד חשוב מאוד. ומה קרה בהמשך? כתוב פה בפסוק הבא, פסוק ב', ויבוא חנני אחד מאחי, הוא ואנשים מיהודה. ולא כתוב באופן מפורש, אבל לפי דעתי השם שהוא שלח את האש הזה ועוד אנשים איתו כדי להשפיע על נחמיה. מדוע? נחמיה מנהיג ממש, מנהיג אמיתי, והוא יכול להביא שינויים טובים לארץ יהודה. לכן כתוב פה בפסוק שלנו, ויבוא חנני אחד מאחי, הוא ואנשים מיהודה, ואשאלם על היהודים הפליטה אשר נשארו מן השבי ועל ירושלים. אין ספק כאן, לומדים שנחמיה היה לו לב נכון. מדוע? יהודים באו לפניו והוא השתמש בזמן הזה כדי לשאול על המצב של ארץ יהודה, על עיר הקודש ירושלים והיהודים שהיו במקום הזה. ואנחנו לומדים מזה תמיד הלב שלו על עיר הקודש ירושלים, תוכניתו של השם. וגם מהפסוק הזה אנחנו לומדים שהייתה לו אהבת ישראל. ושוב, אנחנו חייבים לשאול לעצמנו, אם באמת יש לנו אהבת ישראל, זה ייפח לנו מה קורה עם עם ישראל בארץ וגם בגלות. לכן הוא שאל והוא שמע את התשובה. כתוב בהמשך פסוק ג', ויאמרו לי הנשארים אשר נשארו מן השבי שם במדינה בראה גדולה. כמה עצוב, הרבה שנים עברו, יותר מ-100 שנה אחרי חורבן הבית. וצריך להבין, יותר מ-50 שנה שאנשים התחילו, יהודים כמובן, התחילו לחזור ליהודה. אבל אין ממש שינויים לטובה שהיו בעיר הקודש ירושלים. לכן העובדה הזאת ממש ממש פגעה בלב שלו. לכן הוא שאל מה המצב, וכתוב שוב בפסוק ג', ויאמרו לי הנשארים אשר נשארו מן השבי שם במדינה בראה גדולה ובחרפה. לכן עניין של בושה. גם כתוב בהמשך, וחומת ירושלים מפורסת. מה זה? אין ביטחון. האויב אפשר לבוא ולעשות מלחמה בקלות נגד עם ישראל. ובסופו של דבר כתוב, ושעריך נצתו ואש. גם לפי הפרשנים, עניין הזה, השערים נשרפו, אנחנו גם מדברים על בושה. אין כבוד לעיר הזאת עכשיו. עדיין, הרבה שנים עברו, אבל עדיין בעונש. והוא יודע משהו, נחמיה.
הזמן שהעונש בעצם הסתיים. עכשיו זמן כדי לבנות, להביא שינויים לעם ישראל, לעיר הקודש ירושלים, במדינה הזאת, ונחמיה. הוא רצה שהשם שהוא ישתמש בו. תסתכלו עכשיו לפסוק דל. עכשיו הוא שמע את החדשות רעות, ומה שהוא עשה, פסוק דל. ויהי כשומעי את הדברים האלה, ישבתי. וצריך להבין את זה באופן הנכון. הוא שמע את החדשות הרעות הללו. ומה קרה? פשוט בלתי אפשרי להמשיך לעמוד. ורואים את זה בסרטים. מישהו, חס ושלום, שהוא מקבל חדשות רעות. ומה קורה? אנשים אומרים, תביאו כיסא, מהר. למה? חדשות רעות. זה בעצם גורמים לנו ליפול. לכן הוא ישב. ולא רק ישב, גם כתוב בהמשך, ואת אבלה ימים. לפי הפרשנים, שהוא היה באבל ימים רבים. וכל הזמן שהוא בכה. ולא רק זה, אבל גם משהו יותר רוחני. כתוב בפסוק שלנו, פסוק 4, ואהי צם ומתפלל לפני אלוהי השמיים. לכן מאוד יפה. הוא יודע, זה עצוב. זה לא רצונו של השם. העונש בסוף. לכן העונש עבר, אפשר להגיד, יותר מ-50 שנה. לכן הוא התחיל לפלל וגם לצום. מדוע? לשמוע מהשם. הוא שמע את חדשות רעות, אבל עכשיו שהוא רוצה לשמוע מהשם כדי לדעת מה לעשות. והבקשה שלו, שהשם שהוא ידריך אותו לעשות שינוי למקומות הללו, ביהודה וגם בארץ הקודש וגם בעיר הקודש, ירושלים. והוא התחיל לפלל למי? אלוהי השמיים. ותשימו לב לביטוי הזה, אלוהי השמיים. לא רק אלוהים, אבל אלוהי השמיים. מדוע? השמיים ללא הגבלות. לכן הוא רוצה להגיד, השם איתך, הכל אפשרי. הוא התפלל ככה. ומה עוד? עכשיו פסוק ה'. ואומר, ענה אדוני אלוהי השמיים, האל הגדול והנורא. כל זה בלשון של בקשה חזקה. וכמובן, האל הגדול הנורא, אומרים את זה ג' פעמים ביום במשך 18. גם בכלל אנחנו רוצים שינויים בעולם הזה, אנחנו רוצים את השירות וגם בית המקדש והעבודה שהייתה שם. וזה בדיוק אותו דבר עכשיו לגבי לבבותיו של נחמיה. כתוב פה בפסוק שלנו, ואומר ענה אדוני אלוהי השמיים, האל הגדול והנורא, שומר הברית. ודבר ראשון שאומר באופן מדויק, הברית. לא רק ברית, הברית. ויש מחלוקת אם אנחנו מדברים על ברית אברהם אבינו או ברית משה רבנו. אבל אין צורך למחלוקת הזאת. מדוע? כמובן יש קשר ביניהם. למה אני אומר את זה? כתוב על ידי רב שאול שהשם שהוא סיפק לעם ישראל את התורה, תורת משה. למה? חוסר אמונה. על ידי התורה, מה שאנחנו לומדים על עצמנו, אנחנו אשמים. יש לנו בעיה עם החטא. לכן התורה, המטרה שלה, כדי לפנות, להביא שינוי,
שאנחנו נפנה להשם עם אמונה. זאת היא העניין. על ידי התורה אנחנו לומדים בלתי אפשרי לקיים את זה. רואים את זה פה במציאות, המציאותיו של עם ישראל. לכן כל זה כדי לדחוף את העם לאמונה. כתוב פה בפסוק שלנו, שומר הברית וגם החסד. וגם אנחנו צריכים להבין, חסד משהו בסיסי, יסודי. ללא חסד אי אפשר לעבוד את השם, אי אפשר לשרת אותו, גם אי אפשר לשמוע את המילים שלו. חסד הבסיס של כל דבר רוחני. לכן הוא שומר הברית והחסד. והחסד שהשם שהוא יצפק לנו על ידי אמונה, אפשר להביא שינויים לחיים שלנו כדי לשרת את השם. והברית שלכאורה כל זה נהרס, לא, על ידי חסד אפשר לחדש את זה. שוב, סיבה למה כתוב בפסוק הראשון חודש כסלו, כדי לחדש הכל. אבל הכלי כדי לחדש, מה הכלי? חסדו של השם. לכן כתוב פה בפסוק שלנו שהקדוש ברוך הוא שומר הברית והחסד לאוהביו ושומרי מצוותיו. לכן רק אלה שיש להם אהבה להשם. ואם יש באמת אהבה להשם, איך לראות את זה? האנשים הללו עם אהבה הזאת, הם ירצו לקיים את המצוות. כמו שכתוב כאן, שומר מצוות. פסוק ו', תהי נא אוזניך קשבת ועיניך פתוחות לשמוע אל התפילה עבדך. לכן אני אוהב את זה, שהוא ביקש מהשם שאוזניים שלו יהיו מוכנות כדי לשמוע, וגם העיניים, כמו שכתוב כאן, עיניים פתוחות לשמוע אל תפילה עבדך. ותשימו לב, לגבי עצמו, הוא אמר, אני העבד שלך. עבד זה עניין לשרת, אבל ללא הגבלות. זאת אומרת, מה שהשם אמר, מה שהשם ציווה, כמובן, אנחנו חייבים לעשות את זה. זה התפקיד של עבד. לא לחשוב, רק לעשות. לכן נחמיה שהוא אומר, אני העבד שלך, הקדוש ברוך הוא. וגם באותו פסוק, חצי השני של פסוק ו', אשר אנוכי מתפלל לפניך היום יומם ולילה. ולמה הפסוק הזה לומדים בפסוק 4, פסוק ד', הוא אומר כאן, ישבתי ואבכה ואת אבלה ימים. למדנו ימים רבים. אבל פה בפסוק שלנו, פסוק ו', איפה שכתוב יומם ולילה, זה לא רק שהוא עשה את זה כל יום ויום, אבל כל הזמן, יומם ולילה. זאת אומרת, כל רגע ורגע, כל יום ויום, וגם כל רגע ורגע. לכן מאוד טוב, אנחנו רואים כאן כמה רציני נחמיה כדי לשמוע וגם לקבל את ההדרכה מהשם כדי לעשות משהו לגבי המצב הנורא הזה. כתוב כאן, אנוכי מתפלל לפניך היום יומם ולילה על בני ישראל עבדיך, ומתוודה על חטאות בני ישראל אשר חטאנו לך ואני ובית אבי חטאנו. הוא אמר, כל הרע זה בא בגלל אנחנו אשמים. זה לא סתם שהאויב שלנו יותר חזק מאותנו,
או שהשם שהוא עשה את זה בגלל שהוא חלש, ואי אפשר לעצור את זה. זה כל זה שקר. עם השם הכל אפשרי. הבעיה היא עם ישראל. העם חטא, לא רק בדור אחד, אבל דורות רבים. הוא אומר את זה, אני ובית אבי אשמים. מה כתוב בהמשך? תסגלו עכשיו לפסוק זין. חבו חבנו לך. זה כאילו שעם ישראל כמו מחבלים לפני השם. מאוד מאוד רחוקים מתוכניתו של השם היהודים בזמן הזה. כתוב חבו חבנו לך ולא שמרנו את המצוות ואת החוקים ואת המשפטים אשר ציווית את משה עבדך. לכן אמונה דבר בסיסי וגם תורת משה. וכמובן הם עובדים ביחד. מישהו עם אמונה כמו אברהם אבינו, שהוא ירצה לקיים את המצוות, להבין מה התוכנית של השם על ידי המצוות. איך להבין את זה? רק מישהו שמקיים מצוות אפשר לשמוע על התוכנית המיוחדת לדווקא לאיש הזה, באופן אישי לאיש הזה. לכן מפני שהוא רוצה לקיים את מצוות, לעשות את הרצון של השם, הוא יקבל קריאה מהקדש ברוך הוא מה לעשות עם חייו. עכשיו פסוק ח', הוא אומר כאן, זכר נא את הדבר אשר ציווית את משה עבדך לאמור, אתם תמעלו, אני אפיץ אתכם בעמים. לכן הפסוק הזה מספר דברים מאוד מאוד פשוט להבין. העם במצב הזה, מדוע? בגלל המרד. עם ישראל פשוט לא עשה את תוכניתו של השם, לא שמע ממה שהוא אמר לעשות. בגלל זה העונש בא. זה לא קשה, זה לא מסובך. פשוט אפשר להבין את זה. לכן עכשיו נחמיה רוצה לחדש את התוכנית שוב לעם ישראל. לחזור בתשובה ולהתחיל מחדש את הקריאה הזאת. לכן הוא אומר פה בפסוק ח', זכר נא את הדבר אשר ציווית את משה עבדך לאמור, אתם תמעלו, אני אפיץ אתכם בעמים. הוא עשה את זה. אבל יש גם תקווה, למה הפסוק ממשיך ואומר, ושבתם עליי ושמרתם מצוותיי ועשיתם אותם, אם יהיה נידחכם בקצה השמיים, משם אקבצם והביאותים אל המקום אשר בחרתי לשכן את שמי שם. לכן הוא אומר, כן, אתה נאמן הקדוש ברוך הוא, בגלל החטא שלנו אתה זרקת אותנו מהארץ לגלות, אבל אם אנחנו מוכנים לחזור בתשובה ולקיים את המצוות, לעשות את הרצון שלך, יש גם הבטחה ממך שאתה תעשה משהו. פסוק ט', ושבתם אליי ושמרתם מצוותיי ועשיתם אותם, אם יהיה נידחכם בכסה השמיים. לא משנה איפה יהודי נמצא, אם יש לו את הרצון לשרת את השם, הוא יחזיר אותו חזרה לאיפה? לעיר הקודש, ירושלים, למדינת יהודה, כדי להמשיך שוב בתוכניתו שלו, שעם ישראל יהיה את הכלי שלו, ולהביא את סיום תוכניתו של השם. זה הקריאה שלנו.
פסוק אחרון שלנו, פסוק י'. והם עבדיך ועמך אשר פדית בכוחך הגדול וביד חזקה. לכן הפסוק הזה מלמד הרבה לקורא. כתוב כאן בפסוק פסוק י', והם, זאת אומרת היהודים, עבדיך. הם חייבים לשרת אותך, וגם הם עמך אשר פדית. מה זה? ביציאת מצרים. לכן הוא אומר, אם פעם בעבר אתה פדית את עם שלך ביציאת מצרים, למה לא עוד פעם? אם באמת יש לנו את הרצון לשרת אותך, לעבוד אותך, לכן כל זה מפני שנחמיה הוא רוצה לחזור לארץ יהודה כדי להביא שינויים טובים, דברים טובים לעם ישראל. והוא מוכן לוותר על כל היופי, כל העושר, החיים טובים, כל זה שהיה לו בגלות, הוא מוכן לצאת מזה כדי לשרת איפה? בארץ הקודש. למה? מה האהבה שלו? הקדוש ברוך הוא. ואיך לראות את זה? שמה חשוב לו? תוכניתו של השם. ושוב, אנחנו חייבים לשאול לעצמנו, אם באמת תוכניתו של השם חשובה לנו, ואנחנו מוכנים לוותר על כל דבר, איפה שאנחנו גרים, העבודה שלנו, העושר שלנו, כל זה, אנחנו חייבים לעזוב מזה, כדי להגיע איפה שהשם רוצה שאנחנו נהיה, כדי לשרת אותו באופן נאמן שם. לכן הנה עוד דוגמה שהשם, שרוצה כל יהודי, כל יהודייה, לעלות לארץ, להיות בארץ הקודש, כדי שהתוכנית של השם, שהיא תתממש בימינו. וזה לא קרה בימיו של נחמיה, בגלל פשוט לא הזמן הגיע. אבל בימינו, הכל אפשרי. יכול להיות שאנחנו בדור של הגאולה הסופית, הגאולה האחרונה, ואנחנו יודעים, יותר מחצי שהעם כבר חזרו לארץ. לכן באמת, אנחנו קרובים לזמן של הסוף. לכן אנחנו צריכים אותם המחשבות של נחמיה. נגמר הזמן שלי, עד ההרצאה הבאה. תודה רבה לכם, שלום שלום. אתם מוזמנים להיות איתנו כל שבוע בזמן הזה ובערוץ הזה. זאת זכות עבורנו לשדר תוכנית זו והרגישו חופשיים להזמין עוד אנשים לצפות בה. אם יש לכם שאלות או תרצו מידע נוסף, אפשר ליצור איתנו קשר בכתובת המופיעה על המסך. עד התוכנית הבאה, שאלו שלום ירושלים.